בסמטה צרה היא הלכה לבדה, בעיניה חיוך שלו רק אכזבה, על כל דלת דווקא בחוצפה מגזימה, ואני כמבוהל רק שאלתי לשמה, והיא חייכה וליטפה את פניי, והוסיפה לעמוד כמו עצב כואב, ואני כמבוהל רק ביקשתי ללחוש, אך היא שוב נעלמה כמו הייתה רק חלום. הפרח שנבל, הלב שלי נשבר, אוי למה ומדוע לא תשוב יותר אליי, פרח שנבל, הלב שלי נשבר, אוי למה ומדוע לא תשוב יותר אליי. על מי חשבת כששרת את השיר הזה? כרגע חשבתי על חבר שלי שנפטר אתמול. מה קרה? המקרה של הרימון והפיץ... החייל? החייל שהתפוצץ בו רימון. זה חבר שלי. הוא ידע שאתה בא לתוכנית? אני לא אמרתי. בהצצה של התוכנית שעשינו בקיסריה הוא תמיד עוקב אחריי, והוא ראה אותי שם ועשה לי תיוג לסרטון. והוא רשם לי שם, ידעתי. ואני לא סיפרתי לו. ולפני כמה ימים הם עשו על האש, והוא אמר לי שהוא רוצה לבוא איתי לפה. וקרה מה שקרה. איך קראו לו? חוסם. חוסם. יהי זכרו ברוך. יהי זכרו ברוך. תודה. ירון. שמע, אני רוצה רגע להתייחס לשני דברים. קודם כל העדה הדרוזית. אני שירתי עם הרבה, תשב, עם הרבה בני העדה הדרוזית. אני רוצה להגיד שזה לוחמים ללא חת, ואנשים שהוא בא מכפר בית ג'אן ליד כרמיאל, שם יש הרבה לוחמי צה"ל, אנשי משטרה, אנשי משמר הגבול, כוחות ביטחון באשר הם. זה פשוט, העדה הדרוזית זה אנשים שפשוט צריכים להיות גאים בהם. טוב, באמת סיפור עצוב, אבל בוא, תנתק אותי רגע מזה, אני רוצה לדבר איתך מוזיקה. תשמע, אתה זמר בטבע שלך, אתה כישרון מולד. אתה מבין מה זה כישרון מולד? יש זמרים שהם זמרים, אז הם לומדים להיות זמרים עוד טיפה. לך יש את זה בשורש, בדם. עכשיו, למה אני אומר לך את זה? כי חוץ מהצבע קול שלך, שהוא מעולה מבחינת ההאזנה לצבע קול שלך, אתה יודע כל כך לשיר נכון וטוב, ועושה את הסלסולים ואת כל המקמת שאתה עושה בול נכון כמו שצריך. שמתי לו למשהו לא טוב אצלך, שאני מקווה שזה לא בדבר הקבוע, אבל אולי בגלל החזרות, אולי אני לא יודע מה, יש לך מין סוג של צרידות בגבוהים. וזה איזה בעיה, שאם זה משהו קבוע, אני מקווה בשבילך שלא. זה לא קבוע, אבל... אם זה לא קבוע, אתה קצת צרוד עכשיו, אני שמעתי את זה בגבוהים. בלי שום קשר, אתה אחלה זמר.
אתה מכיר את המילה שרושמים בוואטסאפ, שרואים משהו מממוש ומלא שין? כן. זה הבחור הזה, ערבית, עברית. זה עבר מזמן מהרגע שהוא נכנס לאולפן ושר בערבית. אני חייב למצוא משהו לא טוב, כי כולם אמרו דברים טובים. אני אגיד לך מה לא טוב? לא טוב שזה נגמר, האודישן. זה הדבר היחיד שלא טוב. עלוב, תודה. באמת, תודה. סתם זה מקסים לגמרי, וגם בשביל זה יש את התוכניות האלה. כל התוכניות האלה של המוזיקה, זה לא סתם בשביל שאנשים יבואו להתפרסם או לשיר, זה בשביל שיבואו אנשים כאלה, שככה, כמו ים, שיבואו הנה, טוב שבאת, כיף שבאת. תודה. יאב, אני אגיד לך ככה, אני רוצה לתת לך חיבוק. גבר. ביי. חמוד. אין דברים כאלה. הרג. היה קשה. ההצבעות של הסוף היו גם קשות מאוד. סיפור עצוב מאוד. לא, סתם ראיתי את התמונה של הבחור הזה בעיתונות. נכון. של השני האנשים האלה. ראיתי את התמונה שלהם בעיתונות.